הנושא המרכזי שלנו היום הוא התקף לב והשיקום שלאחריו. במהלך הפרסומות הצטרפו אליי פרופסור מוריס מוסרי, מנהל מערך הלב במרכז הרפואי מאיר, ודוקטור ירון גרשוביץ, פיזיולוג מומחה במאמץ ובשיקום לב. שלום לכם. שלום. התקפי לב ושבץ הם מקרי חירום של חיים ומוות. כל שנייה חשובה. למה חשוב שנשים לב? מתי יש להזעיק עזרה מיידית? והכי חשוב, הדברים שיעזרו לנו למנוע את ההתקפים. נתחיל איתך, פרופסור מוריס מוסרי. מהו התקף לב? מה זה במחלה שקוראים לה התקפת לב? אולי משפט אחד של הקדמה. בבקשה. טרשת עורקים זה מצב שבו כולסטרול שוקע בדופן העורקים וגורם ליצירות של העורק. אפשר להמשיל את זה לצינור באמבטיה שסתום באבנית. במידה מסוימת, זהו תהליך שקורה באמת באופן הדרגתי על פני שנים רבות, וגורם לשקיעה של כולסטרול בדופן. אבל ההתקף הוא אירוע חריף. זו מעין תאונה, שבה דופן העורק פתאום משתנה, ומאגר של שומן שנמצא מתחת לפני השטח, בתוך הדופן של העורק, פורץ החוצה אל תוך חלל העורק, וגורם ליצירה של קריש, והקריש חוסם את העורק וגורם לחסימתו ולהתקף לב. למה זה קורה דווקא בשנייה מסוימת? שאלה מצוינת. אנחנו מבינים בשנים האחרונות שאחד הדברים החשובים זה תהליכים דלקתיים סיסטמיים בכל הגוף, שכנראה גורמים לכך שיש עיכול באלף של הקליפה הדקה שנמצאת מעל הכולסטרול, והיא גורמת לכך שהכולסטרול יצא החוצה. מעניין שדווקא בחודשים האחרונים עשינו מחקר בבית חולים מאיר, שבו בדקנו מה המשמעות של סטרס, של מתח, כן. על עורקי הלב, ומסתבר בעזרת בדיקה של רמת הקורטיזול. קורטיזול זה הורמון הסטרס, נכון, בשיער האדם, מסתבר שבחולים שעברו התקף לב, הרמה יותר גבוהה מאשר באנשים אחרים. כלומר, בדיעבד, כלומר, חולים שעברו קודם התקף לב, לאחר מכן יש להם רמת קורטיזול. כלומר, הם נכנסים לסטרס, הם נכנסים ללחץ. לא, מאחר שהשיער צומח בקצב של בערך סנטימטר אחד לחודש, ואנחנו בודקים מרחק של בערך 3 סנטימטר, אנחנו בודקים את הסטרס בחודשים האחרונים. כלומר, אתה בודק את אחוז, אתה אומר שהסטרס בשלושת החודשים לפני האירוע גרם אולי היה אחד הגורמים שגרמו לאירוע הלבבי. הייתי אומר, יש קשר בין רמת הקורטיזול בשיער ובין האירוע. האם הוא הגורם הישיר? האם זה סמן? אנחנו לא בטוחים. יש עוד גורמי סיכון? יש גורמי הסיכון הקלאסיים, שזה סוכרת, לחץ דם גבוה, כולסטרול גבוה. שהם כל הגורמים של טרשת עורקים. נכון, עישון וסיפור משפחתי, שזו מחלה גנטית שאנחנו לא מבינים אותה לאשורה. אין איזה בדיקות שאנחנו יכולים לעשות ולדעת שגורמי הסיכון האלה יכולים לפרוץ וההתקף יכול לקרות? אנחנו בודקים כמובן את רמת הסוכר בדם, את לחץ הדם, את הכולסטרול, מנסים להביא אותם לאיזון אופטימלי בכל אדם, במיוחד באנשים שעברו התקף קודם. מה יכולים להיות הביטויים של התקף לב? הביטוי השכיח והנפוץ זה כאבים בחזה, וזה קורה בערך בין 80-90% מהאנשים שמגיעים עם התקף. באנשים האחרים זה יכול להיות קוצר נשימה, דפיקות לב, עילפון, סחרחורת, הזעה בחלק מהחולים, ולעיתים החולה לא מרגיש שום דבר, והוא יכול... אתה אומר 80-90% יש סימנים וכאב, בהחלט. אבל ב10-20% הוא לא יודע אפילו שהיה התקף לב. זה נכון, נכון. בחלק מהחולים הם עוברים התקף ולא מודעים לכך, ואנחנו מאבחנים את זה באופן רטרוספקטיבי, לפי תרשים מקגל לאחר שנים או חודשים. איך נעשה את ההבחנה הסופית שאתה יכול להגיד לאדם, אדוני, היה לך התקף לב בטוח? תרשים ה-EKG שאנחנו עושים הוא מספיק אמין כדי להבחן את זה. בדיקות דם מראות הפרשה של סמנים מהלב, אנזימים וחלבונים אחרים, וההבחנה הדפיניטיבית הסופית זה בצנתור לב. מצנתרים ורואים שהעורק חסום, או שצר מאוד, ואנחנו מבינים שהוא היה חסום שם ונפתח לאחר מכן באופן ספונטני. איזה סיבוכים יכולים לקרוא לחולה לאחר התקף לב, או ממש במהלך התקף הלב? שני הסיבוכים החשובים, גם לטווח הקצר וגם לטווח הארוך, הם תפקוד הלב. אם השריר נפגע, התפקוד יורד, ואז זה יכול לגרום בהמשך הדרך לאי ספיקת לב, כלומר לקוצר נשימה, לבצקות ברגליים. זה דבר אחד. הדבר השני זה הפרעות בקצב הלב, שיכולות להופיע גם בשלב החריף וגם לאחר שנים רבות. והפרעות קצב חמורות יכולות גם לסכן חיים. כן, הפרעות קצב חמורות יכולות לגרום למוות, אפילו תוך מספר דקות. יש איזה חלון זמן שעובר מתחילת התקף הלב, או מתחילת הסימפטומים, אם ישנם, שאתה יכול להגיד, זה זמן שאני יכול אולי להציל את החולה ולהפוך את הגלגל לאחורה? בהחלט. חלון הזמנים הוא בערך 6 שעות, אבל ככל שהחולה יקדים להופיע, אנחנו נציל את השריר. אנחנו אומרים שהזמן הוא שריר, כמו time is money,
הזמן כאן הוא שריר לב. אנחנו אומרים brain is time, כן? time is brain. נכון. מהבחינה הזאת אני חייב לומר שבארץ שיעור הזמן ההגעה לבית החולים הוא יחסית קצר ביחס למקומות אחרים בעולם. כן. אנחנו מגיעים לסדר גודל של בערך 90 דקות, שזה בהחלט סביר מרגע שמופיע כאב בחזה, ועד שהחולה נכנס אפילו לחדר צנתור לצורך טיפול בהתקף עצמו. שלא נדבר על כל אלה שמגיעים עם כאבי בחזה לחדר מיון, ומסתבר שזה מתח, חרדה, עמוד שדרה וסיבות אחרות. יש לא מעט כאלה, אבל אנחנו מעדיפים לראות אותם, ולא להחמיץ הבחנה חשובה של חולה שיש לו. עדיף לבוא 30 פעם לחדר מיון, אני לא יאהבו את זה בחדר מיון, מאשר פעם אחת לפספס. מה כוללים הטיפולים המיידיים בהתקף לב? זה מתחלק לשניים.